תגידו, איך אתם מתכוננים לחג? בדיוק סיפרתי לאנטולי על ארבעת הבנים בהגדה, ספר להם. תק מה הבעיה? תק זה אחד חכם ששם זה בפייבר, אחד רשע שגלה של וייפי שכנים, אחד זה פרייר, זה שם סיב רגיל, ואחד שאינו יודע איזה סיסמה. שכוייך! עכשיו תשאיר להם את השיר שלימדתי אותך. מה נשתנה הפייבר הזה מכל רשתות? הפייבר הזה, הפייבר הזה, כולו סיבים. הפייבר הזה, הפייבר הזה, כולו סיבים.